שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עד השעה 7 עם כל ענייני היום, אבל קודם הכותרות. לאור הזינוק בתחלואה, גנץ ונתניהו סיכמו על סגר מלא החל משישי הקרוב. המרוץ לחיסון הקורונה, התורים בקופת החולים מכבי נסגרו בשל החשש מהתפשטות הנגיף. הורים רבים מחליטים שלא לשלוח את הילדים לבית הספר. בזירה הפוליטית, גנץ נותר כמעט לבדו ברשימה, גם השרה מרב כהן פורשת מכחול לבן ועוברת ליש עתיד של יאיר לפיד. בגיל 41, נכדו של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, החליט להתגייס לצהל ולסייע לפיקוד העורף במאבק בקורונה, הוא יהיה כאן איתנו בהמשך, וגם מיזם השידוכים של בני עקיבא לרווקים ורווקות שמתקשים לצאת בתקופת הקורונה. אנחנו נהיה עם כל זה בהמשך המהדורה, אבל אנחנו פותחים עם ענייני הבריאות. על רקע הזינוק במספר הנדבקים יוכרז על סגר מלא החל משישי הקרוב. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב, אתה עם הפרטים. כן, למעשה גם עכשיו, ממש ברגעים אלו, ישיבת הממשלה מתכנסת כבר שעות ארוכות, לקראת עוד שעות ארוכות, כאשר סדרה ארוכה מאוד של מומחים, מאירן סגל במכון ויצמן, דרך פרופסור וקסמן, ועוד ועוד אנשים, גורמים משמעותיים מאוד, מציגים תמונת התחלואה, כאשר תמונת התחלואה כיום, כשאנחנו הולכים לקראת מה שנראה כמו סגר שלישי, היא חמורה יותר אפילו מאשר הסגר השני, גם מספר המאומתים, גם במקדם הער וגם בהיקפי התחלואה והיקפי התמותה, כך שנראה שהנתוני הפתיחה שלנו לסגר הבא הם הרבה הרבה יותר מורכבים. אנחנו שומעים אילו דברים, כאשר נגיד השר דרי באמצע הישיבה בא ואומר, אם ממילא הוחלט שהולכים לסגר, משום מה צריך לשמוע את כל המומחים שמציגים לו את המצב, בואו נחליט סגר כי זה מה שהחלטתם וזהו. ואז השרה מרב כהן אומרת לו, אנחנו רוצים לשמוע את זה כי לציבור מגיע שנשמע את תמונת המצב. אנחנו יודעים לומר לדוגמה שבמגזר החרדי התחלואה היום היא גבוהה פי כמה מאשר במציאות עבר. אנחנו מגיעים, מדברים על המכפלות של פי 6, פי 16 בתוך שבועיים, ובכלל נדמה שהתחלואה כבר מזמן איבדה כל פרופורציות, גם מקדמי התחלואה וגם ככל הנראה השלכות של הווריאנט, של המוטציה הבריטית, שגם מעלה את התחלואה כאן כן. בישראל. וזה אומר סגר הדוק משישי הקרוב, כולל סגירה של מערכת החינוך? כן, לכאורה גם לא במובן למה שישי, אנחנו נמצאים היום ביום שלישי, כאילו הקורונה תיעצר עד יום שישי, המגיפה מחכה לנו, הווירוס אולי נתון כן. ללוז שלנו, כנראה שלא, אבל בכל אופן זה מגיע ליום שישי, ואני מזכיר לך שאחרי שזה יצא מהממשלה, זה צריך לרד לכנסת, שתסרס את ההחלטות מכל תוקף, ואז יעלה לממשלה, ואז תהיה ביקורת ציבורית, ועד הגננות, ועד הדייגים, וועד המורות יבואו ויתלוננו, כן. ואז זה גם יסרס את הסגר כך שאפשר להניח שכלום ושום דבר יצא, וכמובן אני ציני, אני מאוד מקווה שהדברים לא ייראו כמו שנראו עד עכשיו, ובכל אופן כרגע ככל הנראה ביום שישי הקרוב הולכים לסגר מלא, המשמעות היא כמו שהכרנו אולי מאזור יום כיפור, מהאזור של שיא הגל השני, כאשר כל העסקים, כל מקומות עבודה יהיו סגורים, לאנשים יאסר לצאת מהבתים, גם לבתים של אחרים באותו רחוב, וכאשר רק מקומות חיוניים בלבד יישארו פתוחים, וזאת מתוך מטרה למנוע את המשך התפרצות המגפה של הקורונה, והמשך גם הנגיף הבריטי, שמאוד מאוד מדאיג את מערכת הביטחון בימים האלו. כן, את מערכת הבריאות, ובאמת אחרי שחוסנו... כן, ובאמת אחרי שחוסנו בישראל, יאיר, 1.5 מיליון אנשים בשבועיים וחצי, המלאי הולך ועוזל, וצפויה האטה במבצע החיסונים הזה. אני חייב לומר לך שאנחנו לא באמת יודעים את תמונה המלאה, אז אני מבין שיש אלו ניסיונות אולי אפילו פוליטיים להסתיר את תמונת המצב של החיסונים. אנחנו זוכרים את ההודעה מאתמול של חברת מודרנה שאומרת שאחרי שישראל, היא מספרת לנו שישראל אישרה את החיסון של מודרנה, ובדרכם להעביר לנו כ6 מיליון יחידות מהחיסון הזה. במשרד הבריאות מכחישים את הדברים ואומרים שלא מכירים, אבל ככל הנראה מודרנה לא סתם תוציא הודעה כזאת משמעותית. לא ברור למה מנסים לייצר מציאות אולי של חוסר בחיסונים, של המחסור הזה, אולי יש לכך, אני שומע במערכת הפוליטית אומרים, שאולי יש לכך איזה ניסיון פוליטי להראות ניצחון, או להראות אילו יישוגים, הישגים בהמשך הסגר. בכל אופן אנחנו יודעים לומר שמבצע החיסונים כאמור מגיע לכמעט 2 מיליון, בקופות החולים גם במכבי, בעיקר מכבי כעת מודיעים שהם לא יזמינו אנשים נוספים חדשים להתחסן לאחר שהם לפחות בקופה שלהם מילאו את כל מכסת האנשים בסיכון, המבוגרים.
האם זה אומר הזמן, ש... שכל הזמן יאיר, אגב, יש את הדילמה הזו, האם לחסן יותר אנשים בפעימה הראשונה, או לעצור ולהספיק את מי שכבר התחסן, כל הזמן יש את הדילמה הזו. כן, רק שבישראל הדילמה הזאת היא למעשה הוכרעה כבר מהרגע הראשון. ברגע שאנחנו יודעים שמצב החיסונים שפיר, שאנחנו אמורים לקבל מספיק חיסונים ולא יחסרו לנו, אנחנו מאוד רחוקים מהמצב בבריטניה אולי, או בקנדה או בארצות הברית, שכן שוקולות להקטין את המינון של הפייזר, או לרווח יותר בין המנות השונות. כאן בישראל אומרים שלכל אדם שכבר חוסן במנה הראשונה, יש בוודאות מנה נוספת שמחכה לו במחסנים של חברת טבע סלה בשואם, כך שככל הנראה בישראל בכלל לא עומד על הפרק האפשרות הזאת לחלק או לרווח בין החיסונים. כן. מי שקיבל חיסון במנה הראשונה יקבל את המנה השנייה, וככל הנראה בשבועות הקרובים אנחנו נראה עוד מלאי של עוד מיליוני חיסונים מגיעים אלינו לישראל. כן, כשאולי עוד עניין לסיום איתך, יאיר, אנחנו מתבשרים ששבע אחיות במתחם החיסונים בצפת נדבקו בקורונה, ועשרות נשלחו לבידוד. כן, המקום האחרון שאנו מצפים לראות פה, ואולי המקום הראשון שאנו מצפים לראות בו, התקהלויות ענק. אנחנו רואים ועוקבים אחרי התמונות שמגיעות אלינו ממרכזי החיסונים בכל הארץ, שמראות לנו את הדוחק ואת התור ואת העניינות הגבוהה מאוד של הציבור. ככל הנראה, אחת מהאחיות הדביקה את כל חברותיה, שבע מחברותיה, הם ישבו לאכול ביחד לפחות אחת העדויות שאני שומע במהלך היום הזה במרכז יגאל אלון בצפת. תוצאה מהאירוע הזה יש לא מעט מבודדים בקרב המחוסנים. אני מזכיר לך, מי שמגיע להתחסן נמצא גם בזמן המתנה ארוכה, גם בזמן קבלת החיסון וגם רבע שעה אחרי החיסון, כך שאולי זו הזדמנות טובה להזכיר לצופים ולציבור שגם מי שהולך להתחסן צריך עדיין לשמור ביתר סט על המסכה ועל הריחוק ככל שהוא יכול, וגם במהלך השבועיים הראשונים אחרי החיסון הראשון עדיין להישמר ממש כרגיל כאילו לא התחסנתם. אנחנו יודעים לומר כבר היום בניסויים שנערכים במרכז בשיבא בתל השומר בקרב המחוסנים שכבר קיבלו את המנה הראשונה, שרק שבועיים לאחר החיסון הראשון כבר 50% מהמחוסנים פיתחו נוגדנים לקורונה. כן, חשוב להמשיך לשמור על ההנחיות למרות כל הגל האופטימי הזה של החיסונים. יאיר קראוס, תודה רבה לך. אנחנו רחוקים מהגל האופטימי של החיסונים, אנחנו כרגע בגל מאוד מאוד עכור, שהתוצאות של כך הם מאוד נפגעים, מאוד נספים כבר בשבועות ובימים הקרובים. נכון, תודה רבה לך יאיר, תודה. מצטרף אלינו עכשיו פרופסור יעקב ברקון, מנהל מחלקת ילדים בהדסה הר הצופים. שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום. מה המצב אצלכם בהדסה? התחלואה בירושלים היא בין הגבוהות בארץ, והרבה מאוד חולים מאושפזים במחלקות קורונה. נפתחו מספר מחלקות, ונכון להיום יש למעלה מ-100 מאושפזים. מה המצב במחלקת הקורונה? שאנחנו מתקרבים לסף היכולות, אבל יש עוד בתי חולים נוספים שהתחלואה שם פחות בולטת, אבל סך הכל מערכת הבריאות, אנחנו הגענו כבר למספרים דומים ואף עברנו את המספר החולים קשה מאושפזים, יש למעלה מ-800 חולים קשה שמאושפזים עכשיו, וזה הולך ועולה. מספר מאומתים, אנחנו כבר עקפנו את הגל השני, הממוצע יומי זה בערך 6,000 חולים כבר, שזה יותר גבוה ממה שהיה בגל הקודם. כן. ולצערנו גם תמותה עולה בהתאם. כשאני מניחה שאתם מקבלים בברכה את ההחלטה הזו של הממשלה לצאת לסגר מוחלט החל משישי הקרוב. בהחלט. לדעתי זה צעד שהתחייב עוד מספר ימים קודם, אבל גם עכשיו זה עוד לא מאוחר, אבל כל יום יגרום לעוד חולים ולעוד מתים. אתם מוטרדים מהעובדה שמצאו כאן כבר בארץ מקרים של המוטציה הבריטית הזו, מהעובדה שקצב ההתפשטות שלה הוא הרבה יותר מהיר? אז אנחנו יודעים שההידבקות מהמוטציה הזאת היא בערך ב-50% יותר גבוהה מהמוטציה הידועה והמוכרת, אבל כנראה שגם המחלה, העדויות הראשונות הן שהמחלה היא קצת יותר קלה, אבל בהחלט אנחנו מוטרדים, אנחנו עוד לא יודעים בוודאות האם החיסון ימנע את זה, קרוב לוודאי שימנע את זה, כי השינוי בווירוס הוא לא משמעותי, כן. אבל שוב פעם, אנחנו עוד לא יודעים את זה וצריכים להמשיך להיזהר. מי שחוסן, עדיין, אני חוסנתי לפני 16 יום,
ביום ראשון, ממש בתחילת הגל הזה של חיסונים, אבל אני נזהר כמו שנזהרתי קודם, ואני ממליץ לכולם לעשות את זה. כשאתה מנהל באמת את מחלקת הילדים, נתקלת באיזה שהן מקרים של הידבקויות בקרב ילדים, מקרים חריגים, אנחנו יודעים שרובם בלי תסמינים נשארים לרוב בבית, נתקלת גם במקרים אחרים? תראו, אז א', בגלל התחלואה הגבוהה, אז הרבה מאוד ילדים שמגיעים אלינו, מסיבות אחרות, הם חולים בקורונה. זה דבר אחד. דבר שני, זה יש תסמונת דלקתית קשה מאוד, אז אלה שאומרים שהמחלה בילדים קלה מאוד, הם צריכים לדעת שאמנם זה נדיר, אבל אנחנו טיפלנו בלמעלה מ10 ילדים עם תסמונת דלקתית קשה מאוד, שאם לא מאבחינים אותה בזמן, יכולה לגרום לתמותה ולתחלואה קשה מאוד. התסמונת הזו אבל היא נדירה, נכון? התסמונת הדלקתית? היא נדירה, אבל לא אצלנו טיפלנו ב... כבר כ-12 ילדים, גם בבית חולים הדסה עין כרם מספר דומה של חולים, אז אם ככה בירושלים זה למעלה מ-30 ילדים עם התסמונת הזאת, זה לא מעט. כן, זאת אומרת אולי ישראל כן הייתה צריכה, כלומר עכשיו החליטו שמיום שישי כן יסגרו את מערכת החינוך, אבל אולי הייתה צריכה לעשות את זה עוד קודם. אם שואלים אותנו, כל הגורמים המקצועיים המליצו לנקוט בצעדים האלה מזמן כבר, ולא היינו צריכים להגיע למספרים כאלה, אבל לצערי לא ננקטו פעולות ממוקדות, אז עכשיו צריכים לעשות סגר כללי, וכל יום כדאי להקדים ולעשות את זה כמה שיותר מהר, וכל הגורמים שמאשרים את זה צריכים להבין שמדובר בחיי אדם, וצריכים לקבל החלטות ולבצע אותם, כן. ולהקפיד על הביצוע. אצלכם אגב בהדסה כל הצוותים הרפואיים כבר התחסנו? אין לי נתונים, אחוז גבוה מאוד של הצוותים התחסנו, אני לא יודע כמה, אבל רוב הצוות חוסן כבר, וביום ראשון אנחנו כבר מתחילים עם החיסון, עם המנה השנייה של החיסון, אבל עדיין הרבה מאוד עובדים, רופאים, אחיות, נמצאים בבידוד, כי התחלואה גבוהה מאוד, והתחלואה אחוז מאומתים באזורים מסוימים, כמו בביתר עילית, שהיא קרובה לירושלים, היא מגיעה כבר ל-25%, גם בירושלים אחוז המאומתים מכלל הנבדקים גבוה מאוד, כ-12%. כן. כל זה מצביע על הגל קשה מאוד, שאנחנו חייבים כמה שיותר מהר לעצור אותו, ונכון לעכשיו, עד שהחיסונים יתחילו לעבוד, זה האמצעי היחיד, זה הסגר. כן, אין ספק. פרופסור יעקב ברקון, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. ורפואה שלמה לכולם. רפואה שלמה. אז כאמור, בעקבות התפשטות נגיף הקורונה במערכת החינוך, הורים רבים קוראים לסגור את מערכת החינוך, מה שצפוי לקרות כבר בשישי הקרוב. 15 מהתלמידים לא הגיעו היום, 15% מהתלמידים לא הגיעו היום למוסדות החינוך בשל חשש ההורים מהידבקויות בבתי הספר, כך עולה מבדיקה שערכו בשלטון המקומי, ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לצופיה לקס, אם ל9, תושבת אופרה, שלום. שלום, אחר תוריים טובים. אז את גם החלטת לא לשלוח את ילדייך היום לבית הספר? כן, אנחנו קיבלנו החלטה אתמול אחר הצהריים, כשקיבלנו נתונים על התפשטות והתגברות של ההדבקות, גם במעגל הפנימי של היישוב אופרה, אבל בכלל באופן כללי, וקיבלנו החלטה פשוט שאנחנו לא שולחים את הילדים, שלחנו הודעות למורים, לצוות החינוכי, שלאור המצב אנחנו פשוט מעדיפים להשאיר אותם. כן. כשאנחנו באמת שמענו כבר על העובדה שבבריטניה החליטו לסגור את מערכת החינוך, מה מבינים שם שלא מבינים כאן? אני חושבת שקודם כל אנחנו עם עקשן, כשעורף, מה לעשות? כל דבר אנחנו צריכים לנהל דיון. אני חושבת שהפלטפורמה הזאת של הרצוב השוב, של סגורת ההחלטיות, היא יצרה החמרה של המצב, לא מבחינת הדבקות. מבחינת היכולת לקבל החלטות מקיות. אני חושבת שברגע שההחלטות הפסיקו להיות אובייקטיביות, נוצר מצב שבו גם אין אמון מצד האוכלוסייה, ולכן, בקיצור, הכל נהיה מסובך יותר. כן. כן. באיזה שלב את הבנת שאת לא רוצה לסכן את יושבי הבית והחלטת לא לשלוח את הילדים לבית הספר? אז זהו, בשלב מאוד מוקדם, אנחנו כבר רצינו, בכלל לא רצינו לחזור מהסגר הקודם. התוכנית הייתה להשאיר את הילדים כל אותו הזמן, אבל לחץ למערכת החינוך, איזושהי הידברות ורצון בסוף שהילדים כן ישמרו על איזושהי שגרה. יש כללים למצב חירום, ובתוך מעגל של כללים למצב חירום, בדרך כלל אומרים שהשגרה היא משמעות. פה אני מרגישה שהשגרה נורא מסובכת, כי יום אחד בבית, ואחרי שבוע לא בבית, ואז עוד פעם בבית. אני אומרת, ממילא יש כל, בואו נשאיר את כולם בבית, בואו נעבור את זה.
בצורה נורמלית וכמה זמן שצריך. כאילו, פשוט נחליט שהשנה הזאת תרופה למערכת החינוך, ושנה הבאה נחיל מחדש. כן, צופיה לקס, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. בשמחה. עוברים עכשיו אליך, ילל ביטון רוזן, כתבנו. אנחנו כאמור כל היום ליווינו את הסגה הזו של האם נכנסים לסגר, לא נכנסים לסגר, וחיכוכים מאוד גדולים במערכת הפוליטית סביב האם לסגור את מערכת החינוך או לא, ומה הוחלט נכון לעכשיו? אז לפי מה שאנחנו יודעים, זה גם מה שידענו עוד טרם ישיבת הממשלה, דרישת משרד הבריאות וגם דרישת ראש הממשלה להטיל סגר, סגר אמיתי, לא צריך לקרוא לזה מלא או מעודק, כי עד עכשיו מדינת ישראל לא נמצאת בסגר, לסגור את מערכת החינוך, רק עסקים חיוניים, יציאה מהבית רק לצורך הצטיידות בתרופות או לצורך מזון, טיפול בבעלי חיים, עזרה לבן אדם שהוא מוגבל, אלה הדברים שאנחנו מכירים מכל סגר שהיה. לצד זה גם יש דיבור על באמת אכיפה. אם לא תהיה אכיפה, אם המשטרה לא תצא ובאמת תעזור ליישם את חוקי הסגר, הדבר הזה לא יקרה. כרגע לפי מה שאנחנו מבינים, ישיבת הממשלה בעיקר מתעסקת בשיקוף מצב. בכירי משרד הבריאות פשוט משטחים בפניהם של השרים את המצב החמור. על פי הערכות שאנחנו כבר מדברים עליהם כמה ימים, שבחירי משרד הבריאות פשוט אומרים, נמאס לנו שלא מקשיבים לנו. היום דוקטור אלרועי פרייס הציגה בשעה 11 בבוקר, מחוץ לאיירפורט סיטי, מחוץ לבנייני משרד הבריאות, היא אומרת, תסתכלו, הערכה שלנו הייתה כזאת, אתם אמרתם שהיא קיצונית, היום אנחנו נמצאים במצב עוד יותר קיצוני, מישהו צריך לעצור, נמאס לנו להגיד לנבחרי הציבור כל פעם, אמרנו לכם, ואתם לא מקשיבים לנו. אבל אז באמת נשאלת השאלה, ויאיר קראוס דיבר על זה בהתחלה, למה עד יום שישי? למה מחכים עד יום שישי? כלומר, למה לא מכריזים הסגר כבר מחמישי, רביעי, מחר? הסיבה היא פוליטית, כי בסופו של דבר, אחרי שהחליטו על הסגר, ייכנסו היועצים המשפטיים, לרבות היועץ המשפטי לממשלה, כדי לדון מה מותר, מה אסור, איך עושים את זה. צריך לרכך, צריך להכין את בעלי העסקים כאלה ואחרים. היה מוטב להיכנס לאותו סגר כבר לפני יותר משבועיים, אם לא שלושה, בכדי להימנע מסגר שיהיה ארוך יותר. נכון. הממשלה כרגע צפויה לאשר סגר של 10 ימים, להערכתי הוא ייכנס לפועל ביום שישי סביב השעה 2-4, בגדול אפשר להגיד פשוט כניסת השבת, זה לשלב הראשוני. וזה יהיה סגר שדומה יותר לסגר שהיינו בסבבים הראשונים. סגר אמיתי. הפרסום הראשון שלנו מלפני יומיים אומר, סגר כמו שהיה ביום הכיפורים האחרון, לאחר ההחמרת הגבלות שהתבצעה מראש השנה, אבל ככל הנראה, וחשוב להגיד, הערכות היום, הזהירות, לא של אנשים קיצוניים, שתוך כמה ימים אנחנו נהיה עם יותר מ-10,000 נדבקים חדשים ביום, עם מספר של יותר מ-1,000 חולים קשים, ולצערנו מספר דו-ספרתי מתקרב לתלת ספרתי של נפטרים, לא עלינו חס ושלום. כן, המספרים בהחלט עולים, ילל ביטון רוזן, תודה רבה. שמחה. אז האם נגיף הקורונה והחיסון נגדו פוגע בפוריות? מחר יתקיים כנס של מכון פועה שינסה לעסוק בעניין, ונמצא איתנו פרופסור חננאל הולצר, אתה ראש תחום הפוריות בהדסה, שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה אתם יודעים עד עכשיו על ההשפעה של החיסון ושל הנגיף על תחום הפוריות? אז בואו נתחיל מההשפעה של הנגיף עצמו. עדיין לא ידוע, לא ידוע בפוריות האישה איזושהי פגיעה. היו איזה שאלות לגבי פוריות הגבר שהתבררו בהמשך. הרצפטור של של הנגיף דומה לרצפטור שיש על עברי הרבייה של גברים, וזה יתברר בהמשך. צריך לזכור שמחלת חום פוגעת בייצור הזרע. כך גם הקורונה בשלב החריף שלה עלולה לפגוע בייצור הזרע. זה מה שידוע. ומה אנחנו יודעים כרגע על ההשפעה של החיסון? אנחנו יודעים שנשים הרות לו, מתחסנות. האם יש איזשהו קשר בין החיסון לפגיעה בפוריות? התשובה, השורה התחתונה היא לא ידוע על דבר כזה. אני חייב להגיד שהמאפרת שהיפרה אותי, אולי לא רואים את זה, בכניסה לרעיון, אמרה לי, אתה הולך לדבר על הפגיעה בפוריות כתוצאה מהחיסון? ואמרתי לה, לא, אני הולך לדבר על אין פגיעה בפוריות. כן. זה נכון שברשתות החברתיות רץ המון מידע לגבי זה, זה מידע שהוא מוטעה, כמו כל תיאוריות קונספירציה. יש מספיק מידע, כי אתה יודע, אנחנו יודעים שהחיסון הזה הוא חיסון חדש, שעוד לא לגמרי בדקו אותו על אינספור וריאציות. כלומר, האם אנחנו יודעים שבאמת אין השפעה על מי שנמצאת עכשיו בתהליך שימור פריון, בתהליך כניסה להיריון, באמת אין השפעה? התיאוריות קונספירציה, אני קורא לזה, שרצה ברשת, היא לא נכונה. מה זה אומר? היא אומרת שהחלבון של החיסון, הספייק פרוטין, דומה לחלבון שקשור להשרשה. מה זה דומה?
אז אנחנו מדברים, בואו ניקח שני מפתחות, אני זוכר את המפתחות של פלדלת, שיש הרבה קודים, ניקח מפתח אחד באורך 1,000 קודים, ומפתח אחד באורך 500 קודים. אתה אומר שאין קשר בין השניים. אני אומר שיש אולי דמיון בשלוש נקודות, או כמה רצפים של שלוש מתוך 1,000. על זה כל התיאוריה. אז מטופלת שמגיעה להתייעץ, שהיא במהלך איזשהו תהליך טיפולי פוריות, והיא רוצה להתחסן, אתה אומר, אין שום בעיה. אז כמובן שצריך קייס ביי קייס, כל מקרה לגופו, מטופלות שבאות אליי וצריכות להתחסן, אני בהחלט מעודד אותם להתחסן. לא מענישים אם לא מתחסנים, אבל מעודדים. צריך גם לחשוב על המנגנון של החיסון. כן. לא הגיוני שהוא יפגע בפוריות. אנחנו בהחלט, זה גם הארגונים האמריקאים וגם הארגון הישראלי, אומר, לעודד נשים שצריכות להתחסן, להתחסן. כלומר, גם באיזשהו מקום צריך להגיד, יש פה סיכונים אל מול סיכויים, כלומר, לחלות בקורונה אולי זה לא פחות גרוע מאולי איזשהו אחוז סיכון לסיבוכים עם החיסון. אז זה לא פחות גרוע, הרבה יותר גרוע לחלות בקורונה. אני חושב שהנוגדנים שאנחנו מייצרים נגד חלבון הספייק, הם לחלק קטן מהווירוס. מה קורה? אז מה אנשים באים ואומרים, יותר טוב לחלות בקורונה עם הפול בלון, עם כל התסמונת, לעומת החיסון כלפי החלבון האחד הזה? אנחנו מעודדים נשים שצריכות להתחסן, להתחסן גם בזמן היריון, גם לקראת היריון בטיפולי פוריות, וגם בזמן הנקה. פרופסור חננאל הולצר, תודה רבה לך. תודה לך, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים לעבור עכשיו למסיבת העיתונאים שמכנס ראש עיריית תל אביב, רון חולדאי. הוא הקים כאמור את המפלגה החדשה שלו, הישראלים, והערב הוא מכריז על 4 מעומדות חדשות, קרין נהון, עינב קבלה, קרן טל ועדי צברי. בואו ננסה לשמוע מה הן אומרות. הבדל דת, מין וארץ לידה. אני מאמינה בכוח של החינוך. אני כאן כי אני חושבת שלא מצינו את הפוטנציאל שלו להביא לשינוי. לכן הערב אני גאה להצטרף לרון חולדאי. אני שותפה לערכים שאתה מייצג ולמחויבות שלנו לכל הישראלים. אני מתחייבת לפעול כדרכם של אנשי חינוך, לדיאלוג ולשיתוף פעולה, להתרחק משפת הביזוי והשיסוי בין שבטי ישראל. אני נרגשת להמשיך את דרכי החינוכית על ידי הצטרפותי למפלגת הישראלים. כשההורים שלי עלו לארץ בשנות ה-70, כל אחד ממקום אחר בעולם, כל אחד עם שפה אחרת, נוסח תפילה אחר ומנהגים אחרים, הם עשו את זה מסיבה משותפת, מתוך ציונות אמיתית ורצון לעלות למדינת היהודים. כשהגיעו לכאן בשנות ה-20 לחייהם ובנו את ביתם יחד באשקלון, בית דתי, ציוני, הם גידלו אותנו במדינת ישראל בגאווה רבה כישראלים. הסיפור שלי התחיל בגאווה הזו. כן, אז ככה בשידור החי עכשיו ממסיבת העיתונאים של רון חולדאי, כאמור נשים לא לגמרי מוכרות או לא מוכרות, האם הוא יגייס עוד כוכבים בהמשך, האם הוא יחבור למפלגה של אופר שלח, את זה אנחנו נדע בהמשך. עכשיו אנחנו עוברים לעניין הבא, אתמול הבאנו לכאן את הסכסוך המתוקשר בין בעלי הבסטות בשוק רם ללוד, שמוכים על הרצון של העירייה לסגור את השוק, ומצטרף אלינו עכשיו ראש עיריית רם, מיכאל וידל, שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום מרמלה, ערב טוב. כן, אז מה יש לך לומר לכל אותם בסטיונרים, בעלי בסטות שאומרים, רוצים לקחת לנו את הפרנסה? לא יודע מאיפה הם הביאו את זה, אני אמרתי כמה פעמים, ואני אגיד גם פה בשידור, בערוץ 20, ערוץ שאני כל כך אוהב, ואני רואה אותו כל הזמן, נהנה לראות את הערוץ הזה, באמת, אני אומר את זה. אז ככה, שוק יום ד' סגור, מאוגוסט או מתחילת ספטמבר בעצם, סליחה, מ-18 ספטמבר, בגלל הקורונה. אנחנו, יש לנו צוות קורונה גדול ורציני, עם פיקוד העורף, עם משטרה, עם ביטחון, כל הצוותים שלי יושבים שם, והחלטנו, לאור כך שמדובר במקום שיש בו את כמות ההדבקה הגדולה ביותר, לסגור אותו. יש לנו שוק. זה לא שאלות או ערים אחרות שאומרים, שם כן פתוח השוק. ברמלה השוק פתוח, שוק ז'בוטינסקי, אחד השווקים היפים ביותר בארץ, פתוח יום-יום. עכשיו אנחנו עושים את המתווה, לפי המתווה של שר האוצר,
והוא פתוח רק עם אוכל ודגים ובשר ומה שמותר. כשאתה כאמור, כשאתה מבין את הזעקה שלהם, כשהם אומרים, אין לנו כל כך הרבה אטרקציות ברמלה, השוק הזה מביא אליו באמת אנשים מכל האזור מדי יום רביעי, והם הרימו גבה כשהודיעו להם בעצם שהולכים לסגור את השוק. נכון, אז אנחנו, אני מאמין בקרוב, בעזרת השם, נהיה עיר ירוקה, ונפתח את השוק בחזרה. השוק יום דלת זה הפנים של העיר, זה אחד המקומות החשובים ביותר, שבאים אליו המון, אנחנו קונים בו כולנו, אמא שלי בת 85, היא כמעט כל שבוע שם וקונה ממנו, ויש בו מחירים זולים, הוא מוכר ביותר בארץ. זה לא סוד שיש תוכנית, התוכנית היא כבר 20 שנה, כן. אדמה היא אדמת מנהל מקרקעי ישראל, ויש תוכנית, לפני מספר חודשים הבאתי למועצת העיר, לאישור 3.5 מיליון שקלים, רק לתכנון על ידי מנהל מקרקעי ישראל, אבל מדובר בשטח שהוא בבעלות מנהל מקרקעי ישראל. זה, יש שם הסכם, במסגרת הסכם גג מ-2015. התוכנית כוללת את מתחם קלאוזנר ושוק יום ד', והיא תכלול שימושים מעורבים. במסגרת התוכנית מתוכנן כיכר שוק, שדרוג השוק, חידוש ומודרני וחניות. השוק לעולם לא יצא משם. כן. אני בעד השוק. אז בעצם כל מה שהם אמרו על העובדה שהם מנסים להעביר את הכוח למרכזי קניות גדולים, לרשתות סופרים גדולים יותר, כל זה לא נכון? אתה כופר בהאשמות הללו? אני לא צריך לכפור, אני לא יודע מאיפה הם הביאו את זה. סתם, זה תרגילי אופוזיציה שמחפשים כותרות. הנה, אני פה מולך, את שומעת בקולי, אני ראש העיר, אני מחליט. שוק יום ד' סגור, בגלל הקורונה, הכמות, אני, ראשי הערים, בוא נספר לך סוד, מקבלים כל בוקר מאלוף פיקוד העורף מייל עם כמות, רמת התחלואה בעיר שלי, במקרה הספציפי הזה, חלוקה של שכונות, כמות חולים, כמות מודבקים, כמות של אנשים שנמצאים במלונית, כדי שנעבוד קשה ונוציא את מי שחולה למלוניות, וכמות ההדבקה הגדולה ביותר היא באזור שוק יום ד', והייתי חייב לסגור אותו. אני גם אספר לך משהו, אני גם סוגר את כל האורות בכל המגרשים ברמלה. כן. אני גם סגרתי בתקופות הקשות בתי כנסת, מסגדים וכנסיות. ברור. אף אחד לא עשה את זה. כנסיות, והכל בתיאום עם הכמרים ועם האימאמים. וכמובן עם אמר הדיאטרה, הרב הראשי שלנו, שעלה איתי לרדיו לשידור, וביקש להתפלל 10 אנשים לפי הכללים, והוא אפילו להתפלל בבית. ברור. זה דברים שרמלה היא עיר מעורבת, אנחנו לא גבעתיים. לא, וגם עשית בצדק רב שסגרת את כל אותם המקומות, ולקחת אחריות. ובזכות זה, למשל עכשיו, אנחנו לומדים, והערים שכנות שלנו שהן כתומות, אין לימודים. אז בזכות סגירת שוק יום ד', הורדתי את התחלואה, באוגוסט-ספטמבר לפחות, והיינו ירוקים וצהובים. ויש לימודים ברמלה. כן. אז זה המחיר. יהיו קצת סבלניים, בעלי הבסטות, ובעזרת השם בקרוב מאוד נפתח חזרה את השוק, אני לא סוגר אותו. אני בטוחה שכל מה שאמרת כאן ירגיע מאוד את כל אותם הסוחרים, מיכאל וידל, ראש עיריית רמלה. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם, וערב טוב. ערב טוב. לעניין הבא, חברת מוצרי חשמל סירבה לבצע משלוח ללקוח תושב היישוב נריה, רק משום שהוא גר ביהודה ושומרון. בתביעה שהגישו התושבים, קבע השופט מותר לבצע אפליה במשלוחים. נמצא איתנו כאן עובד פרל, תושב נריה. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. ספר לנו מה קרה. לפני חג פסח רכשנו תנור אפייה לבית, כאשר בעצם לפני החג, כמו שהרבה רשתות חשמל עושות, היה מבצע, ורכשנו במסגרת המבצע הזה שהוא בעצם נותן משלוח חינם תוך 5 ימים מעסקים. המשלוח הזה היה לכל הארץ. לאחר שביצענו רכישה וקיבלנו אישור של הרכישה, הודיעו לנו מחברת עלה, מתקשרו אליי, והודיעו לי שלא עושים משלוחים לנריה. עוד תקופה שהייתי בקבע, היינו באמצע מבצע צבאי, זה מאוד פגע בי, קודם כל. ברור. כמובן, זה גם תקע אותנו. אגב, יש משהו קצת מגוחך בעובדה שאפילו האמריקאים, אפילו מזכיר המדינה האמריקאי, פומפאו, שביקר כאן, אמר, נכון. אנחנו מכירים בהתיישבות ביהודה ושומרון, הולך, מבקר ביישובים, וחברות ישראליות מתוך ישראל מסרבות לעשות לשם משלוחים. בדיוק בגלל זה, חברת הכנסת שולי מועלם חוקקה חוק שאוסר על אפליה מחמת מקום מגורים, בגלל אפליה מהסוג הזה, אני רוצה לציין שלגיטימי לגמרי שחברה לא תבצע משלוחים לכל מקום בארץ. לא תמיד זה כלכלי. מטעמים גיאוגרפיים, לצורך העניין. מטעמים גיאוגרפיים, מטעמים כלכליים. כן. חברה בסוף צריכה להיות כלכלית. אבל אם אתה מבצע משלוחים לכל הארץ, לא יכול להיות שהקריטריון שלך, כן או לא, יהיה הקו הירוק. הקו הירוק הוא לא רלוונטי. נהג המסעית לא רואה שום קו ירוק בדרך. נהג המסעית רואה מרחק, קילומטרים וכמה דלק זה עולה.
זה השיקולים הרלוונטיים כשנהג, כשעושים משלוחים. כן. אני שאלתי כמובן את הנציגה, אם אתם עושים משלוח מאזור התעשייה שלכם, מהמחסן שלכם, עושים משלוח למצפה רמון שמרוחק מהם הרבה יותר מאשר נראה שזה כולה 20 דקות ממודיעין, מרחק מאוד מאוד קצר בשביל נהג המשאית, אמרו לי במפורש שזה רק בגלל שזה הקו הירוק בדרך. אנחנו זכינו בתביעה וקיבלנו פיצוי של 10,000 שקל על ההטעיה, על זה שבעצם לא היה כתוב באתר שהם לא עושים משלוחים. ואתה מחליט לא לוותר, אתה מחליט ללכת עם זה עד הסוף, ומה אתה עושה? יש מצב שאנחנו נפנה לבית המשפט המחוזי ואנחנו נערער, אנחנו שוקלים את זה. אז מה זה אותו פסק דין שמאשר את האפליה? השופט בעצם קבע שהפיצוי שלנו זה על ההטעיה, לא על האפליה. השופט קבע שמותר לבצע אפליה מחמת מקום מגורים, או במילים אחרות, מותר לא לבצע משלוחים לקו הירוק, בגלל שזה הקו הירוק, לא משיקולים כלכליים, למרות שהחוק של שולי מועלם מדבר בדיוק על זה. הוא ממש עשה שיטה דווקנית בחוק. אבל אז זה אומר שהם עוברים על החוק, כלומר הם לא פוסקים לפי לשון החוק. נכון, אז השופט בעצם פלפל בלשון החוק, שאומרת שאסור לבצע אפליה בבית העסק. כאשר כמובן הכוונה שלא לבצע אפליה בבית העסק, זה בעצם לשון החוק, הוא בעצם עיקם את ההבנה הפשוטה, וקבע שזה בעצם בבית העסק, בחנות עצמה, אסור לבצע אפליה, אבל בטלפון או באתר מותר לבצע אפליה, אין בזה שום היגיון כמובן. וואו, וואו. אז מה אתם מתכוונים לעשות מכאן והלאה? אנחנו שוקלים את צעדנו, אבל ברור לי שחברי הכנסת צריכים לוודא שהחוקים שהם מעבירים, מיושמים בשטח, זה קורה כמה חופה. וגם שיהיו נהירים כדי שלא ימצאו כל מיני פרצות שאומרות שאם הזמנת באתר או בטלפון או זה, זה לא ישים. ממש ככה. וואו, כל כך מכעיס, וטוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. עובד פרל, תודה רבה לך. תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה מיד אחרי, אני אהיה כאן עם מיזם השידוכים של בני עקיבא סביב שנת הקורונה, שהייתה לא פשוטה לרווקים ורווקות, וגם נהיה עם הנכד של הרב עובדיה יוסף, הנכד שלו יהיה כאן, הוא החליט בגיל 41 להתגייס לצה"ל ולעזור למגזר החרדי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, שנת הקורונה הייתה לא פשוטה לרווקים ולרווקות שלא ממש יצאו לבלות, והמקומות להכיר בהם את החתנים או הקלות המיועדות הצטמצמו. ובני עקיבא החליטו לתת יד ולסייע. מצטרפת אלינו עדי מגנהיים, רכזת פרויקטים בבני עקיבא. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ספרי לנו מאיפה הגיע הרעיון שלכם לשדך בין אנשים. האמת, הרעיון הזה הגיע מתסכול בעיקר. אני עובדת בבני עקיבא 3.5 שנים, והתחתנתי רק לפני חודשיים, ברוך השם. מזל טוב. כן, והרגשתי ש... תודה, קודם כל תודה. והרגשתי שהדברים לא קורים, לא זזים, ואני נמצאת במקום שמדבר את השפה שלי, שהוא בדיוק האנשים שאני מחפשת, ושום דבר לא זז. לא כי לא רוצים, לא כי אף אחד לא מנסה, אבל פשוט זה לא במודעות הנושא הזה. לא במודעות? דווקא במגזר הדתי יש המון מודעות לחשיבות שבשידוכים ולהכיר לאנשים. אולי היה יותר נכון, קושי עכשיו עם הקורונה. נכון, אבל גם יש הרבה חשש. כן. זאת אומרת, הרבה אנשים מפחדים לפגוע, אולי זה לא שייך, אולי זה לא מתאים. ואם זה לא יצליח, אז זה יכול להרוס את הקשרים, קשרי עבודה, קשרי חברות. ואנשים מפחדים אגב בנושא הזה בגלל שהוא נושא כזה רגיש. כן. ואז מה הפתרון שאתם הצעתם? אז הפתרון שאנחנו הצענו באמת לפתוח קבוצת וואטסאפ וערב מאצ'אפ של פעילים שנמצאים בתוך התנועה, שבאמת יש לנו היכרות מאוד מאוד רחבה בכל רחבי הארץ, עם כל מיני תחומים, גורמים, אנשים מסוגים שונים, ולפתוח קבוצת וואטסאפ שבעצם אנשים יעלו את הרעיונות, ואנחנו אלה שאני ואיתן
שיזמנו את הפרויקט, נעשה לעשות את השידוך. התאמות ולפנות, כן, את השידוך ולפנות באופן אישי לאותו אדם. אז באמת, כן, אז באמת מעניין אותי לשאול אותך, עדי, כי אנחנו רואים את התופעה הזו של הרווקות המאוחרת, בו היא נקרא לה ככה, בקרב המגזר החילוני והדתי כאחד. כלומר, אם פעם היינו רגילים, מכירים איזה מישהו בבני עקיבא, מתחתנים איתו, גיל 18-19, כבר מקימים בית, היום כבר יש רווקות מאוחרת, אנשים מגיעים לגיל 30-40, איך את מסבירה את זה? מה ההסבר שלך לתופעת הרווקות המאוחרת? וואו, אני חושבת שזה הרבה עניין של פחד וגם נוחות. זה קצת סותר אחד את השני, אבל אני אפשר להגיד שגרתי בביצה הירושלמית 3 שנים, ואני מרגישה אצל הרבה אנשים, לא אצל כולם, אבל שטוב להם במקום שלהם, ש... יש להם את החברים, יש להם את המקומות לצאת, ונוח, נוח לי, אז למה אני צריך לשנות את הסיטואציה נוח, הזאת? נוח, את לא חושבת, עדי, שבמגזר הדתי זה אפילו יותר קשה, העול הזה עליך שעוד לא התחתנת, שעוד לא הקמת בית, כלומר, החברה הרבה פחות מקלה מבא אולי במגזר החילוני, שמאפשרים לך להיות רווק אולי עד גיל יותר מאוחר, דווקא במגזר הדתי זה נראה לי קשה יותר. נכון, את צודקת, זה חד משמעי קשה, אבל גם אנשים בסוף כאילו נוח להם, יש לי הרבה חברים, יש לי, אני יכולה להגיד לך שכשגרתי פה ירושלים לפני הקורונה, אז תמיד היה איזושהי פעילות בערב ואיזשהו בית כנסת ובשבתות וארוחות וחברים ובילויים והכל כאילו נורא נוח, וכבר התרגלתי לסיטואציה הזאת של אני לבד ואני לא תלויה באחרים ואף אחד לא תלוי בי. והיה לי כיף עם זה, אני לא קונה את זה, אני לא קונה את זה. לא קונה את זה. אני אגיד לך משהו, אני לא מכירה אף אחת, את יודעת, שאומרת, אני טוב לי, תן לי להיות לבד, את יודעת, יש מכבש הלחצים גם הביולוגי, אין מה לעשות. נכון, נכון, לא טוב לי להיות לבד, אבל אני אומרת, נוח לי. זה שונה מטוב. הרבה אנשים זה נוח, והרבה אנשים מפחדים באמת לעשות את הצעד הזה של... לצאת החוצה. אני חושבת שהקורונה הביאה לביצה, או בכלל הרווקים והרווקות, סתירת לחי מאוד מאוד גדולה. כן. ואולי גם באיזשהו מקום צריך, את יודעת, היה צריך את השנה הזו כדי לנער אנשים, להבין שאין הסחות דעת, שאתה on your own, שאתה צריך לעשות את העבודה העצמית שלך עם עצמך כדי למצוא את האחד, ולא לחשוב שהוא פשוט יגיע. חד משמעי. אני יכולה להגיד לך שבעלי... הוא יזם את הקשר בינינו, הוא ראה אותי בפייסבוק ופנה לחברה משותפת בשביל באמת שנצליח, ואני לא רציתי לצאת איתו כי פחדתי והקורונה וכל המסביב, והוא לא ויתר, הוא פשוט נלחם על הדבר הזה בשביל שזה יצליח, וברוך השם באמת זה הצליח, זה קרה, אבל אם לא הוא, אני לא חושבת שזה היה קורה. וזה בדיוק מה שאת אומרת, זה הזמן להילחם על מה שאנחנו רוצים ומה שאנחנו צריכים, ולא לפחד. כי בסוף, אף אחד לא רוצה להישאר לבד, כמו שאמרת קודם. כן, לא לתת לפחדים בעצם לנהל אתכם בקשר מאוד מאוד חשוב. אז מי שרוצה להצטרף למיזם הזה, או להיכלל במאגר המאצ'אפים, איך הוא יכול לעשות את זה? הוא יכול לעשות את זה דרכי. אני פותחת את הקבוצת וואטסאפ, ו... דרך שם אנחנו בעצם נתחיל ליצור את הכישורים, ואנשים שירצו או דרכי או דרך פעילים אחרים בתנועה שאנשים מכירים שיוכלו להעביר דרכם, ובאמת אנחנו ננסה כמה שיותר וכמה ש... כי זה באמת משהו שאני רואה פה חשיבות מאוד מאוד גדולה. כן, אין ספק, מצווה מאוד גדולה וחשובה, בטח אנשים שכבר התחתנו וכבר אין להם את הכאב ראש הזה, לעזור לאחרים. עדי, תודה רבה לך ושיהיה המון בהצלחה. תודה לכם. כל הכבוד להם. אנחנו לעניין הבא, בגיל 41, נכדו של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, החליט להתגייס לצהל ולסייע לפיקוד העורף במאבק בקורונה. שלום לך, יונתן יוסף. שלום וערב טוב. גיל 41, אתה מחליט, אני עולה על מדים, בוא תסביר לי איך זה קרה. ראשית, אני דוגל בסיסמה אף פעם לא מאוחר. דבר שני, המניעה לגייס אותי הייתה בגלל שעשיתי בעבר שירות לאומי אזרחי, וכתוצאה מכך, מי שמסיים שירות לאומי אזרחי מקבל פטור. אז ההליך לבטל את הפטור הזה לקח קצת זמן, אבל סוף טוב, הכל טוב, ברוך השם, בנר ראשון של חנוכה, עברנו בבקום.
עברת בבקום, ואיך ההרגשה לעלות על מדים? אנחנו רואים פה את התמונות. בגיל 41, יש לציין, כן? שמי, לא, קודם כל חייבים לומר שכל 100 החיילים שהתגייסו עימי, הם לא בגיל הזה. אני הייתי הזקן שבחבורה, היו גם בחורים בגיל 26-7, וההתרגשות הייתה עצומה, ההרגשה, שמי, זה היה אצלי סוג של הגשמת חלום. הגשמת חלום וואו. של שנים ארוכות, ובזכות כמה אנשים טובים, אני אציין כאן את יוסי לוי מעמותת נצח יהודה, מנכ"ל העמותה, ואת חיים זילברשלג, גם הוא מצבא הגנה לישראל, חיים זילברשלג, הם, בזכות שניהם, אני זכיתי להימנות על המחלקה הראשונה של פלוגת מאור, בצבא הגנה לישראל, בפיקוד העורף. כן, כשבעצם המטרה שלך הייתה מראש לנסות לעזור בתקופה הזו של הקורונה, להתגייס לפיקוד העורף ספציפית, להיות שם, לעזור למוקדים החרדים? פיקוד העורף נתקל באתגרים עצומים מול הציבור החרדי. אני בוודאי את זוכרת את התמונות מבני ברק, ששלחו לשם חיילים מפיקוד העורף. החיילים באו עם המון רצון טוב, לא מדברים את השפה, יש המון אנשים בציבור החרדי שמדברים את השפה היידיש, או גם אם הם מדברים עברית, הם התביישו לדבר עם חייל חילוני על נושאים מסוימים. אני חושב שחיילים מתוך הציבור החרדי יכולים לעזור ולסייע לאוכלוסייה, להידבר עם האוכלוסייה באופן בלתי אמצעי ובאופן המיטבי ביותר. ופעם ראשונה כשאתה חוזר לשכונה שלך, שרגילה לראות אותך ככה בחליפות, בלבוש חרדי, כשאתה חוזר או מגיע על מדים, איך היו התגובות? קודם כל, אני מתגורר בשכונה שרובה לא דתית, אני מתגורר ברמת מוצא, אבל אני הסתובבתי עם המדים בגאווה בכל רחבי ירושלים. כן. והסתובבתי גם באירועים, בחג החנוכה, הגעתי עם המדים, התגאיתי במדים, אני לא מתבייש במה שאני עושה. איך אפשר? אני מאמין במה שאני עושה, ואני חייב לומר שכל החברים בפלוגה, כל המתגייסים, התגייסו עם מוטיבציית C והרישום. חיים זילברשלג התקן אותי שהרישום לפלוגה הבאה שתתגייס בעוד כחודשיים, הרישום מרקיע שחקים. וואו, איך באמת אפשר להגיע לכל אותם אנשים מהמגזר החרדי שחוששים, שבוחרים אולי בדרך אחרת ולדבר אל ליבם, לשכנע אותם שלהתגייס לצהל זה רק יטיב איתם? קודם כל לא עושים שום דבר בכפייה. ברור. כן? לא קופים על אף אחד, לא מכריחים אף אחד. באים, מגישים את ההצעה, אומרים לו, אני יודע שכשבאים לבן אדם בציבור החרדי ואומרים לו, תשמע, אתה יכול לעזור, אתה יכול לסייע. נסתכל על כל הארגונים שיש, אם זה זקה, אם זה ייחוד הצלה, אם זה מדה, אם זה בכבאות והצלה. לכולם יש מתנדבים חרדים. אין שום סיבה שגוף כמו פיקוד העורף, גוף כמו צבא הגנה לישראל, לא יקבל את אותם מתנדבים. כן. זה דורש גם מהצבא הכנה. זה דורש להתאים את השירות לאותם מתגייסים, שאורחות חייהם לא ייפגעו. אבל אני חושב שזה אפשרי. כשבאותה נשימה אני חייבת לשאול אותך, כי אתה בעצם נמצא בין הפטיש לסדן. מצד אחד אתה אמור לשכנע את המגזר החרדי להישמע להוראות פיקוד העורף תחת מגבלות הקורונה. מהצד השני אתה רואה אנשים מחליטים על דעת עצמם, לפתוח ישיבות, אולי לדבוק יותר בחסינות העדר. מה אתה עושה בדילמה הזו? אני אעבור לך למעבר חד, בתפקידי בעיריית ירושלים, אני חבר מועצת העיר, אני מחזיק תיק קידום נוער ותנועות הנוער. ואני חייב לומר לך, אני מבין מאוד את אותם אלה שפתחו את מוסדות הלימוד. הנשירה פשוט מרקיעה שחקים. אנחנו מגיעים למצב שעומד מולנו גל נשירה עצום. הידיהם של עובדי המחלקה לקידום נוער בעיריית ירושלים ובכל כן, הערים סביב מלאים. כן, אבל מהצד השני ראית, אבל בסוף גם משרד הבריאות הבין שיש התפרצות קורונה אדירה במערכת החינוך וגם היא תיסגר ביום שישי. בסדר, כשאין ברירה, אין ברירה. אבל אני מבין את הדילמה, בואי, אני בעד קיום הוראות משרד הבריאות, אני מהמחמירים, אני, איך אומרים, משתדל לשמוע לגדולי ישראל, כן. לא משתדל, שומע לגדולי ישראל, מקשיב להם, וכולם, השדרה המרכזית, כולם אמרו לשמור על ההוראות. יחד עם זאת, אני די מבין את אלה שפתחו את מוסדות החינוך, ואני לא יודע אם אני אצדד בהם, כי זה עניינים של חיים ומוות, ואני לא חושב שיש לי מספיק כתפיים רחבות להכריע בדברים הללו. אבל יחד עם זאת, אנחנו צריכים להבין שיש כאן אתגרים חשובים מאוד, וגם את הדבר הזה ניתן לפתור בהידברות. אני מאמין גדול בהידברות, ואני מאמין גדול שככל שיהיו יותר
חיילים חרדים בפיקוד העורף, חיילים שמגיעים אחרי שהתחתנו עם ילדים, עם תארים, עם היו אצלנו בפלוגה דיינים, רבנים, רבני שכונות, אני חושב שאנשים כאלה יכולים לבצע שינוי והם יבצעו אותו. ואתה הדוגמה הכי טובה, אנשים כמוך משמשים את הדוגמה הכי טובה, ובאמת ישר כוח על ההתגייסות, על זה שאתה עולה על מדים, תורם לצהל, תורם לחברה בשתי חזיתות, כל הכבוד לך, יונתן. ונעלה ונתרום ונשובץ במקום הטוב ביותר, ובעזרת השם נעשה ונצליח. אמן. יונתן יוסף, תודה רבה לך. תודה, שיהיה בהצלחה. היום, החמישה בינואר, יום הולדתו של מחיה העברית אליעזר בן יהודה. אנחנו מציינים היום את יום העברית, ושלום למרצה בחוג ללשון עברית, דוקטור איילת יפה ממכללת לוינסקי, שלום. שלום וברכה, יפת. איילת יפת, סליחה. אז איך את מציינת את יום החג הזה? האמת שבזום קצת פחות נוח לחגוג, אבל בכל זאת, בכל ההרצאות שהיו לי, ציינתי את העובדה שהיום יום העברית, דיברנו על מילים חדשות, על הנס שבהחיית העברית, כמה שיכולתי. כן, אז באמת במהלך השבועות האחרונים, האקדמיה ללשון יצאה במיזם, מיזם בחירת המילים העבריות האהובות ביותר בקטגוריות השונות, והמילה שהישראלים בחרו כמילת השנה היא מטוש. מה את חושבת על זה? אוקיי, במציאות הקיימת באמת... אגב, כנראה מילה שלא הכרנו עד לפני 2020. כן, המילה מטוש היא מילה שהיא לא חדשה, אבל היא קיימת בלשון חז"ל, היא בנויה כמו המילה מטוס, למשל, אבל היא מילה שאף אחד לא השתמש בה עד שנוצר הצורך בעקבות הקורונה לחזור אליה, ואכן אחת המילים הנפוצות ביותר בשנה האחרונה, אם אני יכולה להעריך ככה, בלי לבדוק בצורה מדעית. כן, הם גם בחרו המילה המצחיקה ביותר, היא נבחרה המילה פופיק, קטגוריית החידוש האהוב, בחרו את המילה צהלולים. יש כאמור הרבה מאוד יופי בשפה העברית, ואת מרגישה שאנשים עדיין בעידן הזה של האימוג'יז או רגשונים, אנשים עדיין אוהבים את השפה ואוהבים להשתמש בה? אני חושבת שבשנים האחרונות דווקא האהבה לשפה העברית מאוד התגברה. האקדמיה ללשון העברית עושה כל מיני פעילויות, יש לה כל מיני יוזמות שהיא מאוד משתפת בהן את הציבור, הן בבחירת מילים, הן בכל מיני סרטונים, משחקים, חידונים וכולי. ואני חושבת שאנשים שעד לפני כמה שנים היו, חשבו שהתעסקות בלשון העברית זה משהו שהוא רק באמת לאנשי מקצוע, למורים, לבלשנים, גילו בזה עניין מחודש אולי, ואני יודעת שיש לאקדמיה המון עוקבים והמון פניות כל יום. כן. אז כך שכנראה שהיא כן, השפה העברית מעניינת לא מעט אנשים. ולאו דווקא אנשי מקצוע. כן, כשאת כמי שעוסקת בתחום הזה, בתחום הלשון, את מהמתקנים, מהמדקדקים, מהאנשים שמפריע להם כשהם מדברים לאדם בשגיאות? קודם כל נאמר שאני מניחה שגם אני פה ושם שוגה. כשאני עומדת מול כיתה, אני משתדלת לדבר נכון, ואת התלמידים, את הסטודנטים אני מתקנת. אדם שמדבר אליי ברמה חברית, חברים, בני משפחה, אני לא מתקנת, זה נראה לי מתנשא, זה נראה לי לא לעניין, אני לא רוצה שאנשים ירגישו שלא נעים להם לדבר איתי, כי אני עוד כל רגע אפסיק אותם באיזשהו תיקון. כן. אז במסגרת ההוראה כן, בחיי היום-יום לא. אולי את הילדים הפרטיים שלי. כן, זה בטוח. דוקטור איילת יפת, תודה רבה ויום עברית שמח. חג שמח. בעקבות הסכם השלום בין ישראל ומרוקו, יזמו מוזיקאים ישראלים ומרוקאים שילוב פעולה נדיר ומרהיב, וביצעו יחדיו את ההמנון המרוקאי. בואו נראה. Yeah.
מצטרפת אלינו שירה אוחיון, חוקרת תרבות יהדות מרוקו ומשוררת. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך. האם בעקבות הסכם השלום נראה עוד יוזמות כאלה מקסימות? בוודאי, בוודאי. זו הייתה יוזמה הספונטנית של מנכ"ל התזמורת הסימפונית ירושלים, מר עופר אבסלם, יחד עם ארגון קהילות שרות, ויחד עם ידידי מרקו אטיאס ואני, דוברת של קולות התקווה, עמותה יהודית מרוקאית שהקמנו בשיתוף, וכמובן החברים ממרוקו, ראיתם שם את ממש מיטב הזמרים המרוקאים, פייסל בן הדו, חמזה בוחליפי, דלאל ברנוסי, דלילה מקסובי ועוד הרבה מאוד סופיאני, באמת הרבה מאוד זמרים מוכרים וידועים במרוקו. ואני מאמינה שזאת רק יריית הפתיחה. כן. היום בערב אני משתתפת בשידור חי בטלוויזיה בערוץ חיוואר, שיזמה העיתונאית חלימה שעביטה ממרוקו, פאנל בהשתתפות אנשי ציבור ישראלים, ביניהם ידידי הפייטן מנחם דנינו, שגם כן הקליט קליפ בערבית שבע מצוות בני נוח, שכבר זכה למאות אלפי צפיות במרוקו, משם בעצם הוא הגיע גם למיזם הזה של הפאנל. מדהים. ותהיה שם גם ראש עיריית ירוחם, הרב המזלג אברהם, ועוד אנשים, ובעיקר חוקרי יהדות ממרוקו, שזה ממש ממש... כשמעניין אותי באמת לשאול אותך, שירה, כחוקרת יהדות מרוקו, הקהילה המרוקאית כאן בישראל יחסית מחוברת, נכון? מחוברת למנהגים, לשורשים, לחגים שנחוגו שם במרוקו, והמנהגים השונים. הקהילה המרוקאית במרוקו או בישראל? כאן בישראל. בישראל בוודאי, אנחנו רואים בשנים האחרונות יותר, יש חזרה נהירה אפשר להגיד לשורשים המרוקאים שלנו, כמובן כל העשייה התרבותית של התזמורות האנדלוסיות שאני הייתי חלק מהעשייה הזאת כמנהלת מחלקה חינוכית בתזמורת אנדלוסית, בזמנו באשדוד, אחר כך בירושלים, עשייה מדהימה. אני מקווה שאנחנו באמת באמת שמחים ומברכים על כינון יחסים רשמיים עם מרוקו, ואני מקווה שבתוך התהליך הזה יהודי מרוקו יקבלו את המקום הראוי להם בתוך תהליך השלום, כי באמת העמים, העם המרוקאי והיהודים, יש פה היסטוריה בת אלפי שנים של שותפות, אין תרבותית ואין של דו-קיום. ולמעשה אנחנו לא חיכינו לנורמליזציה, יחסים התקיימו עם זמרים שהבאנו לישראל. נכון, גם יחסים, גם טיולים מאורגנים. כן. אני אומרת, היחסים, טיולים מאורגנים, הייתה רכבת כאן מישראל למרוקו. בוודאי, נכון, גם התיירות הישראלית, מרוקו הפכה ליעד מאוד מאוד מתויר, היחסים שם מאוד מאוד חמים, הם מקבלים את הישראלים, הם מחכים לנו, ואני חושבת שגם אנחנו מחכים להם פה. אני חושבת שיהודי מרוקו, כן. והחיבור באמת ההיסטורי, הדוק בין יהדות מרוקו למרוקו ולמלך מרוקו כמובן, כן. חיבור היסטורי אגב. שירה אוחיון, אני צריכה לקטוע אותך, כי אנחנו נאלצים לסיים. פוטנציאל לשלום בכל המזרח התיכון. אין ספק, אין ספק, שרק ימשיכו להיחתם הסכמים. שירה אוחיון, חוקרת תרבות יהדות מרוקו ומשוררת, תודה רבה לך. כן, אז ממרוקו אנחנו רוצים לעבור לטוניסיה, שם נמצא נציגנו הטוניסאי, שמעון ריקלין, מרחבת הבימה. שמעון, האם אתה איתנו? אני בהחלט איתכם, החזרת לי יפה על כל הימים ששידרתי אותך לניו דלי וכל מיני מדינות בעולם. ליטל שמש התותחית, תודה רבה לך.